כאמור אני ענבל ואנחנו מתחילים בשיעור הראשון שלנו בקורס המקוון של אתיקה ואחריות תאגידים. השיעור היום יעסוק בסוגיית האתיקה, בעיקר במרחב שבין אדם לבין מנהל. כשאנחנו מדברים על אתיקה אנחנו בעצם, חשוב ששנייה, רגע אחד נגדיר אותה. מילון אבן שושן מגדיר אתיקה כתורת המידות. תורה מתארת את הטוב שיבחר לו האדם ואת הרע שעליו להתרחק ממנו. מאוד ברור, מאוד אה, לא מפתיע. גנדי מוסיף שהמוסר שלנו לא נבדק כשהוא תואם את החינוך והתרבות שלנו, אלא כאשר הוא סותר אותם. תחשבו על זה רגע. אתיקה ומוסר, כשקל לנו, וזה אנשים שדומים לנו, אין לנו בעיה. מה קורה שזה באמת סותר את התרבות והחינוך שלנו. ועוד ציטוט קטן שאני אשמח אם יישאר לכם כנקודה למחשבה, גם בסוף המפגש הזה, אל תאמר או תעשה דברים שלא תרצה לראות בעמוד הראשי של הוושינגטון פוסט. אז מהי אתיקה? אם אנחנו מדברים על אתיקה או על מוסר, אנחנו מדברים בעצם על תורת המידות. המקור מגיע מיוונית, מהמילה אתוס, אופי, הרגל, מנהג, אתיקה עוסקת בעצם בהגדרות או בהיבטים של מהו טוב, מהו רע, מה ראוי, מה בלתי ראוי, מהו מה הצודק והבלתי צודק, מהי הזכות והחובה של כל אדם. בעידן המודרני אנחנו מסתכלים על אתיקה כמרחב הערכי שקובע איך עושים דברים. וזאת הכותרת הרחבה ביותר שאנחנו יכולים לשים על עולם הערכים. אתיקה היא בעצם התנהגות שנעשית בתשובה לשאלה מה ראוי לעשות. שוב, נשמע הגיוני, אבל מה קורה כשמה שראוי לעשות שונה ממה שנדרש לעשות, או ממה שמצופה מאיתנו לעשות? מה אם מה שראוי לעשות, כמו שאנחנו מלמדים את הילדים שלנו בבית, או שההורים שלנו לימדו אותנו, מה אם הוא שונה ממה שאנחנו עושים יום-יום במקום העבודה שלנו, או בעסק שלנו, או בעסק בו אנחנו עובדים? מה קורה כששני הערכים שלכם מתנגשים? למשל, כשבמקום העבודה נדרשת מכם התנהגות שלא הייתם מוכנים לקבל אותה או לא הייתם מסכימים לה בבית. בואו נסתכל שנייה מה זה אותו מושג שנקרא ערכים. פרופסור שלום שוורץ, שבעצם המחקר שלו עסק בעולם הערכים, מגדיר את, אותו, את אותה מילה כאמות מידה שמכוונות אנשים ומדריכות אותם לגבי ההתנהלות הנכונה בסיטואציות שונות. תיאוריית הערכים שלו מגדירה את הערכים כאיזה שהן מטרות על רצויות ששונות זאת מזו בחשיבותם. המטרות מתאימות לסיטואציות שונות ומשמשות כעקרונות מנחים בחייהם של האנשים. מה זה אומר? זה אומר שאם הייתי מבקשת מכם כתרגיל מכל אחד ואחד מכם לחשוב מהם הערכים שמובילים אותו בחיי, היה לכם אה, די ברור מהם לפחות השניים שלושה הראשונים, אולי הייתם נדרשים לעוד קצת מחשבה. לעוד שניים שלושה, אבל בגדול הייתם יודעים מהם מה הערכים שמנחים את חייכם, שחונכתם עליהם, שאתם מחנכים את ילדיכם, ואלה הם העקרונות שמנחים אתכם. מעבר לכך, היה לכם גם ברור מהם מה הערכים שנמצאים בהיררכיה, במקום הגבוה יותר, לבין ערכים שהם פחות חשובים, ולפיכך גם ההתנהלות שלכם הייתה מוכוונת קודם כל כלפי הערכים שנמצאים באופן... גבוה בהיררכיה לבין הערכים שהם נמוכים יותר. לדוגמה, בעברי, לפני שהייתה לי משפחה, המקצועיות שלי הייתה לי מאוד מאוד חשובה, עד כדי שהייתי משתדלת, חוזרת ומצלמת וחוזרת ומצלמת, ואולי אפילו לוקחת כמה שיעורים בעמידה מול מצלמה ומשחק מול התצלמה, בשביל שהשיעור הזה שאנחנו מקיימים עכשיו יהיה מקצועי ככל האפשר, אבל היום כשיש לי משפחה וילדים חשוב לי בעצם אה, להיות עם הילדים שלי בזמן של פנאי שלהם ושלי להיות עם המשפחה ולכן אני מוכנה להתפשר על ערך המקצועיות או לא אה, להשקיע בו כל כך הרבה משאבים מכיוון שאת המשאבים שלי אני מעדיפה להשקיע בצורה מאוזנת יותר גם בפנאי שלי ובחיי המשפחה שלי. מה קרה כאן בעצם? ערך המקצועיות ירד בהיררכיה למול ערך המשפחה וזמן הפנאי עם הילדים. אז מה קורה בעצם כשהמרחב הערכי האישי שונה מזה המקצועי? לאן ייטה אדם המחזיק בדילמה ערכית במקום העבודה? והאם בכלל אנחנו צריכים לחשוב על זה, וזאת הנקודה החשובה. האם בעצם הארגון לא יוצר מצב שבו, או יכול ליצור מצע, שבו לא בכלל נעצור ונחשוב האם ההתנהלות הזאת תואמת את הערכים שלנו. אני רוצה לספר לכם על ניסוי הבייגלה. אני מלמדת את הקורס הזה של אחריות אתיקה ואחריות תאגידית, מעל עשור במכלל הלמינל. המכלל הלמינל זה המוסד להשכלה גבוהה, שקיבל על עצמו להכיל את הקורס האחריות האגידית כקורס חובה, הראשון בישראל, כיום הוא עדיין כמעט היחיד שזה קורס חובה אצלו. ועד לפני שנה הקורס היה קורס פרונטלי. בקורס פרונטלי הייתי נפגשת עם הסטודנטים ולימדתי קבוצות שהן קבוצות גדולות ומגוונות וקבוצות שהן קבוצות סגורות ומיועדות, כמו למשל הסטודנטים לחינוך, כמו למשל סטודנטים במסלול של ראיית חשבון או של משפטים, והייתי פותחת את השיעור הראשון בדרך כלל עם תרגיל שנקרא ניסוי הבעיה ניסוי הביגלה מבוסס על ניסוי שעושה פרופסור דן אריאלי, ב, ב, הוא מציג אותו בספרו, לא רציונלי ולא במקרה, זה חלק מחומר הקריאה שלכם, והניסוי עצמו מבוסס על כלכלה התנהגותית בעצם. הייתי נכנסת לפני השיעור הראשון לכיתה הפיזית שבה היה אמור להתקיים השיעור, ושמה בייגלה מפוזר בצלחת, שקית של סוכריות סקיטרס או עדשים סגורה עם מדבקת המחיר וקצת כסף מטבעות מפוזרות. הייתי שמה את זה בשולחן באמצע הכיתה או אם היה מדובר בכיתת כיסאות אז או בצד או באחד הכיסאות במרכז ובעצם הייתי יוצאת מהכיתה כך שאני הייתי נכנסת אחרי הסטודנטים. הסטודנט בעצם היה נכנס לכיתה, מתיישב ורואה את ה... כיבוד הזה, והייתי מתחילה בשיעור, בשיעור שבו הייתי מדברת על אתיקה, השיעורים הראשונים כאמור עסקו באתיקה, האם נדרש קוד אתי בתוך ארגון, מה לאתיקה ולעסקים, האם אדם שנכנס לניהול בארגון עסקי צריך לדבר על אתיקה, צריך המשגה של אתיקה. ובערך עשרים דקות מתחילת השיעור הייתה מתחילה לעבור צלחת הבייגלה בין האנשים. מהר מאוד היא הייתה נגמרת, זה גם היה מחושב לפי מספר הסטודנטים, כך שהיא לא תספיק לכולם. ואז הייתה אה, תקופת המתנה, בינתיים אני ממשיכה ללמד את השיעור. אחרי בערך עוד 20 דקות, נפתחת השקית של הסוכריות, וגם היא מועברת, מתרוקנת. בכסף אגב, אף פעם לא נגעו. והייתי מסיימת את השיעור עם סיכום של השיעור ומה היה לנו היום, וכאמור, הסלייד כמו שאתם רואים אותו כאן, סלייד של ניסוי הבייגלה. כשהדיון בעצם עסק, האם צריך בכלל לדבר על קוד אתי, במיוחד אצל הרואה חשבון, אצל אנשי החינוך, אצל המשפטנים, שחותמים על קודים אתיים, שתופסים עצמם כאנשים עם אתיקה מאוד גבוהה, וכמובן שכולם אה, עסקו בשאלה האם צריך או לא צריך, כי מבחינתם כל אחד מהם כבר מחזיק באיזושהי רמה של אתיקה מאוד גבוהה. ואז הייתי תושאל את השאלה, של מי היה הבייגלה שאכלתם? שתיקה. ואז מתחיל, הוא העביר לי, היא אמרה שזה שלה, הוא אמר שהיה פה אירוע קודם ואנחנו יכולים להתכבד, כשבעצם אף אחד לא אמר להם שום דבר. מה שקרה פה היה בסך הכל מצב שהראשון טעם, השני ראה וכבר לא שאל שאלות. הוא לא שאל של מי הכיבוד, הוא לא שאל אם אפשר, הוא לא שאל של מי זה יכול להיות. או האם זה משהו שאולי מתוכנן למישהו אחר, או אולי מישהו אחר השאיר את זה. פשוט ראה שזו ההתנהגות שכולם עושים, אז גם הוא עושה, או היא עושה. וזה בדיוק הנקודה פה, בתוך המחשבה הזאת. כי הרבה פעמים בתוך ארגון, ההתנהלות והתרבות הארגונית, והקודים התפעוליים היומיומיים, משכיחים מאיתנו את הערכים שלנו. ואנחנו לא עוצרים לשאול שאלות האם זה נכון, האם זה ראוי, אלא רק עונים על השאלה האם זה מה שמצופה מאיתנו. והנה כמה נקודות למחשבה. האם אתיקה היא מידה פנימית של כל אחד ואחד מכם? והאם ניתן לקחת את הדבר הפנימי הזה שלכם ובכלל להכיל אותו על ארגונים? האם אפשר לדבר על מושג שנקרא אתיקה עסקית? האם לארגון יכולה להיות אתיקה? ושאלה נוספת. האם ההתנהגות שלנו בארגון מבטאת את כללי האתיקה הפנימיים שלנו, או שאולי כללי האתיקה של הארגון מכתיבים בכלל את איך שאנחנו נתנהג? מהו המרחב הערכי שלכם? מה המרחב האישי? איפה המרחב המקצועי שלכם, הארגוני שלכם? האם בכלל יש ביניהם ממשקים או שהם שתי, שני גופים שונים לגמרי? ואני רוצה uh, שנסתכל מה אריסטו אמר על זה, על אותה שלמות מוסרית שנקנית מן ההרגל לפני מעל אלפיים שנה, אלפיים שלוש מאות שנה. הוא אמר כזה דבר, על ידי עבודת בניין טובה יהיה אדם בניי טוב, ועל ידי עבודת בניין רעה בניי רע. לולא כך לא יהיה שום צורך במל, במלמד, אלא יהיו הכל פועלים טובים רעים מלידה, וכך הוא המצב גם במה שנוגע לשלמות המוסרית. כי על ידי מעשינו במשא ומתן עם הבריות, נעשים אנו או צדיקים או רשעים. גיבורים או פחדנים, לפי המעשים שאנחנו עושים. ולפי הרגל הפחד או אומץ הלב שאנחנו מתרגלים אליו. הוא הדין בעניין התאווה והרוגז. במילה אחת, מקור תכונות הנפש ובפעולות הדומות להן. לפיכך עלינו לדייק באיכות של הפועל שלנו, באיכות של פעילותנו, שהרי ההבדלים בתכונות הנפש נגררים אחרי ההבדלים בפעולות. אין זה דבר קטן אם מתרגלים אנו כך או כך מראשית ימי הבחרות, אלא הרי הוא דבר גדול מאוד, או יותר נכון, הכל. אנחנו לומדים פה מנהל עסקים. אלה הם השלבים הראשונים של ההכשרה, של הפעולות והמיומנויות. בניהול ארגונים עסקיים. אלה הן הפעולות הראשונות ואת האיכויות שלהם אתם רוכשים עכשיו. אם תרחשו איכויות ופעולות ומיומנויות שהן טובות וראויות, כך תנהגו גם בארגונים שאתם מנהלים. וזה כוחו של ההרגל. ועל כך דיבר אריסטו לפני מעל אלפיים שנה. אז מה המודולה הזאת כוללת? כאמור את הסרטון הזה שצפיתם בו כבר עכשיו. מטלת מיני אירוע לדיון ומחשבה. אין כאן נכון, לא נכון, יותר חשוב לנו שתביאו את מה שאתם חושבים ומרגישים, את עולמכם. וחומרי הקריאה, אל תדאגו, חומרי קריאה בעברית, תקראו את אריסטו, תקראו עוד פילוסוף, טקסט קצר, וקצת דן אריאלי, חומרים להרחבה, גם הם מופיעים במודולה. אני מקווה שיהיה לכם מעניין, אני מאוד מקווה שיעורר את המחשבה שלכם. שיהיה לכם המשך קורס מהנה, ונשתמע.